אוקיי, okay, מטרה לדבר על תכנות גנטי במסגרת אלגוריתם גנטיים. אפשר לדבר על תכנות גנטי. הרעיון בעיקר הוא אותו רעיון כמו באלגוריתם גנטיים, כלומר יש לנו איזשהו משהו שמייצג פתרון ואנחנו רוצים לשנות אותו בעזרת שחלופים ומוטציות כדי להגיע לפתרון, כאשר אנחנו לוקחים מגוון שהוא אוכלוסייה שלנו, שכל אחד מהם מהווה פתרון, ואנחנו עושים בין הפתרונות האלה שחלופים, ולאט לאט הולכים ומשתפרים בקשירות של המופעים באוכלוסייה, כלומר הפתרונות שלנו הולכים ומשתפרים. אנחנו נצטרך לבדוק כל פתרון ופתרון כמה הוא קרוב לפתרון האמיתי שלנו. כאשר הנקודה בתכנות גנטי הוא שהוא מתעסק בביטויים לוגיים, בפונקציות, בקוד תכנות, שהוא מייצג את זה כמו שאתם רואים על המסך כעץ, נגיד, לא יודע. פה זה מייצג לנו מולס קטן מדי, פה A קטן מ-B, ו-A A פלוס 1, B כפול B זה כפול B, אם זה נגיד מתקיים, משהו פה, משהו פה, אתם מבינים, העץ הזה שבודקים אותו בתכנות גנטי, הוא, הרעיון בו הוא שמייצג את אחד מהפתרונות שלי, ואת העץ הזה יהיו לי הרבה עצים כאלה שכל אחד מייצג פתרון, למשל פה זה מייצג איזה ביטוי y כפול 3 ועוד x או x ועוד x, תיקח את המקסימום, זה בעצם מייצג לי פה איזה ביטוי. ואלגוריתם גנטיים ילכו וישנו, יש לי מלא עצים כאלה שאלה כל הפתרונות, והם ילכו וישנו אותם עם מוטציות ושחלופים כדי להגיע לפתרונות טובים יותר, כמו שעושים באלגוריתם גנטיים באופן כללי. כן? למשל, אם אנחנו מסתכלים פה, יש לנו פה שני עצים. עכשיו, אלה שני אלה מהווים פתרונות מאוכלוסייה. עכשיו, כל אחד יש לו את הקשירות שלו, קשירות כמה הוא טוב, ואנחנו הולכים לעשות בין שני אלה שהם כאילו ההורים מוטציות כדי לקבל את הילדים. שימו לב שאנחנו עושים שחלוף. אנחנו הולכים את האזור הזה ושמים פה, ואת האזור הזה ושמים פה. כמובן שמפה אנחנו נבדוק בתוך האוכלוסייה שנוצרת מי הם העצים הטובים ביותר, נשתמש באיזשהו רעיון, וניקח כמובן את העצים הטובים ביותר, מהם הם יעבור ההורים, ביניהם נעשה שחלופים, לילדים אפשר לעשות מוטציות, כלומר פתאום לקחת את זה ולשנות פה משהו, איזה תת עץ מסוים, ונבדוק את הקשירות שלו, שוב פעם יצרנו אוכלוסייה חדשה, ממנה ניקח את הטובים ביותר, וביניהם נעשה זיווגים, ניצור שחלופים ביניהם, כמו שעשינו כאן, וניצור ילדים, בילדים נעשה שוב פעם מוטציות, שוב פעם אתם יכולים לראות פה את השחלוף מההורים לילדים, וככה אנחנו עושים דור אחרי דור, כל פעם בודקים מי בדור החדש, מי הטובים ביותר ולוקחים אותם, מי הקרובים ביותר לפתרון, לוקחים אותם, או מי הקשרים ביותר ונותן לי את התוצאה הקרובה ביותר, איך שאני קובע עם התוצאה הטובה, אותם אני לוקח, עושה ביניהם שחלופים, הם ההורים, ושוב מוטציות על הילדים, ומתקדם ככה בדורות. אותו רעיון של אלגוריתם גנטי, רק תכנון גנטי מסתכל, תכנון גנטי מסתכל על ביטויים, מסתכל על פונקציות, מסתכל על קוד, בצורה של, כמו שאתם רואים, עץ שמייצג את הביטוי הזה, ועליו אני עושה את השחלופים, מוטציות, קשירויות והכל. כך שהעץ מייצג את הביטוי, העץ מייצג את הפונקציה, העץ מייצג את מה שלא יהיה, שוב, כל הדברים האלה הם חלק מהמרחב פתרונות שלי, כל עץ ועץ. זה היה בכמה מילים על תכנות גנטי, שהוא בעצם סוג של אלגוריתם גנטי. תודה רבה לכם, יש תיקונים מאוד תוספות כשאני אכתוב, זה היה כמה מילים על תכנות גנטי, גנטיק פרוגרמינג, וזה הכל.